שלום חברים, שמי עורך דין חיים אליה, מנהל ובעלים של משרד עורכי דין תעבורה ופלילי חיים אליה. היום אני רוצה לעבור איתכם שלב אחרי שלב כיצד ניתן לבטל תיק שכרות, כיצד ניתן למצוא כשלים מהותיים בתיקי שכרות המורידים את הענישה, מפחיתים את הענישה באופן משמעותי. לחילופין אותם כשלים וכשלים נוספים יכולים גם לבטל או לצאת בזיכוי בתיקי שכרות. לפני כן אני אסביר את כל המטריה כולה, את כל התמונה כולה, מהשלב שבו נעצר, או יותר נכון עוכב, ועד השלב שבו משוחרר הנהג. נתחיל. בדרך כלל בתיקי שכרות מה שקורה, המתנדב, וטוב המתנדב עוצר, או שוטר או מתנדב, לרוב מדובר במתנדב. המתנדב מבצע פקק יזום משחררים אחד אחד, ואז מבקש המתנדב או השוטר נשיפון. כך תעשה נשיפון. אתה מסכים לעשות נשיפון? זה רק אינדיקציה ועוד ועוד. כבר בשלב הזה היה והמתנדב לא הסביר את זה, זה מוריד ממשמעות האישור. לכן יש לנו קודם כל את המתנדב או שוטר, יש לנו את הבדיקת נשיפון. הבדיקת נשיפון לרוב המכשירים כיום הם מכשירים שהם נותנים גם תוצאה. בדיקת נשיפון לא ינשוף. הבדיקה הזאת היא לא חובה לעשות. תזכרו את זה, לא ינשוף. ינשוף חובה לעשות, נשיפון לא חובה לעשות. לרוב הם נותנים תוצאה. אנחנו נדבר היום על עבר או נכשל. היה ונכשל, הוא עובר לבדיקת מאפיינים, ואחר כך ינשוף החרמה או שחרור רכב, רישיון נהיגה ושחרור. בכל מקרה ככה, עבר, אותו נהג יוצא החוצה, ממשיך בדרכו. במידה והנהג נכשל אחרי בדיקת נשיפון, ואחרי שאותו מתנדב הסביר לו, הוא עובר לבדיקת מאפיינים. בדרך כלל פה שוטר, ופה הוא מעביר אותו, או שאותו שוטר עושה לו גם את בדיקת הינשוף, שהיא חובה, פה גם לא חובה, פה חובה, ואחר כך יש לו את אם החליט הקצין המשטרה, אם יש קצין באותו יום ובאותו רגע, או שלוקחים אותו לקצין, הוא מחליט לאסור שימוש ברכב ולשלול את הרישיון לפסילה מנהלית של 30 יום, אז הקצין גם עושה את זה. פה זה בשלב הזה, ואחר כך שחרור. זה כל המטריה כולה ממש בדקותיים. אז מתנדב, נשיפון, לא חובה, נכשל, עובר לבדיקת מאפיינים שהיא מחולקת לשלושה שלבים, ואחר כך יש לנו את הינשוף. הינשוף חובה לעשות, אם לא זה סירוב להיבדק, ואחר כך יש לנו את העניין של הרכב, את הרישיון נהיגה, ואחר כך יש לנו שחרור. זה כל המטריה כולה. היום אנחנו נלמד כיצד לקעקע את האישום. ולמה אני אומר את זה? הרבה תיקי שכרות, המון תיקי שכרות. כאשר המשטרה מנחה את אותם בודקי ינשוף כיצד לבצע את ההנחיות, הרי שאותם בודקי ינשוף לא תמיד עושים את מה שהמשטרה מבקשת. המכשיר הוא מצוין. לא נתקלתי למעט אחד שהמכשיר הוא לא טוב, היה איזשהו תיק אחד שהמכשיר היה תקול, אבל המכשיר הוא טוב. הבעיה העיקרית שההנחיות שהמשטרה מציבה לבודקי ינשוף, שהם שוטרים, הם לא תמיד עושים אותם לפי ההנחיות. ופה כמה בעיות בתיק. המון, לדוגמה. רבע שעה. המשטרה צריכה לחכות רבע שעה, או השוטר או הבודק ינשוף לפני שהוא עושה את הבדיקה הזאת, הוא צריך לחכות רבע שעה. ולמה צריך לחכות רבע שעה? הרי שהאלכוהול, כשאתה שותה אלכוהול, ואפילו לא בכמות הקטנה ביותר, האלכוהול נכנס לפה, מגיע לקיבה, מהקיבה הוא מתפרק, הוא מגיע לריאות. זה הדרך. כשאתה שותה, ואתה לא חיכית רבע שעה,
גם אם אתה תשתה 20 סמ"ק, כפית קטנה של אלכוהול, איפה ידי האלכוהול נמצאים? בפה. והמכשיר, כשאתה מכניס אותו עם קשית חדשה ולא ישנה, איפה המכשיר? נמצא גם בפה. ידי האלכוהול הגיעו לקיבה? לא. המכשיר שאתה נושף, אתה נושף מהקיבה שהיא ריקה, מגיע לפה, פו, ואז האלכוהול שיש בפה נכנס למכשיר. ואז תוצאה יכולה להיות גם 1,000. לרוב זה מה שקורה. אם לא מחכים רבע שעה, הבדיקה פסולה, אין בדיקה. זאת אומרת, כל השלב הזה ירד, השלב הזה ממילא הוא רק אינדיקציה, אז גם הוא לא מגיע לפתחו של בית המשפט. אפשר להרשיע רק בשלב הזה. זה כבר בסרטון אחר, בדיקת מאפיינים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. אז אמרנו, לחכות רבע שעה, לראות שהבדיקות הם היו בדיקות נכונות עם זמנים נכונים, כי פה הרבע שעה משחק תפקיד מאוד גדול. כי אם לא חיכו רבע שעה, והזמנים הם תקנו אותם אחר כך, וזה מה שקורה לרוב לצערי, שמתקנים את הזמנים לפי המכשיר הפלט, שהוא מראה שיש, נגיד ב-3:03 בבוקר, אז פתאום כל השעות הן תואמות את הרבע שעה של 3:03, ואז יש תיקונים. אתן לכם דוגמה. אני מחזיק בידיי את הדוח האכיפה בפעולת איסור נהיגה בשכרות. לפעמים יש תיקונים כמו פה, תיקנו את השעות, אין הסבר, אין מדוע, אין חתימה, אין כלום ושום דבר. עוד כשל שאפשר למצוא, גם בדוח תנועה, לא רושמים את הדוח. אז איך אפשר לשייך את אותו מספר דוח למספר תיק? הרי הם עוצרים 30 אנשים באותו יום, אז אם לא רשום דוח, אז מה? אז איך נגיש את זה לבית המשפט? זה כבר בדיני ראיות, אולי בסרטון אחר, אבל זה המטריה. תיקי שכרות לא מנהלים לבד. לא הולכים לבית המשפט להגיע להסדר לבד, כי המדינה דורשת מאסר בפועל. אז נקודה אחת אי אפשר, ובנקודה השנייה, במידה ואתה תודה בנהיגה בשכרות, אתה תקבל 24 חודשים של פסילה. חוץ מפסילה על תנאי וגם כנס ועוד ועוד. אלה רכיבי ענישה צופים פני עתיד. למה צופים פני עתיד? שהוא לא יעשה את אותה עבירה או עבירות ממשפחה דומה בעתיד. לכן זה נקרא ענישה צופה פני עתיד. נחזור. כשל ראשון, לא מילאו את הדוח. אין פה מספר דוח. כשל שני, יש פה תיקון, טעות בשעות. כשל שלישי, אין חתימות. כשל רביעי, אין רבע שעה. אז איך יהיה אפשר להרשיע? מה השופט ירשום בהכרעת הדין? אני מרשיע אותו כי מה? כי יש פה בעיות בתיק, ובכל תיק שכרות יש בעיה. עד כאן חברים, אני אסכם ממש בקצרה. מתנדב שוטר נשיפון לא חובה, נכשל, מגיע לבדיקת מאפייני שהם 3, זה בסרטון אחר, אנחנו נסביר. אחר כך ינשוף, אחרי הינשוף, אם יש קצין, מחרים את הרכב, מחרים את הרישיון, אוסר שימוש ברכב ופסילה מנהלית על הרישיון נהיגה. לחילופין, אם אין, הם נותנים פתק, תבוא בעוד 3 ימים לשימוע, וזה אחרי שימוע, גם כאן אנחנו נדבר בסרטון. ושחרור. הסכמה הזאת היא מדגימה את המצב שאדם נהג נעצר. יותר נכון הוא קו. זאת היא הסכמה. השעות והזמנים הם הכי חשובים. זה מה שצריך לקחת מהסרטון הזה. חברים, לכל שאלה, המספר טלפון שלי הוא למטה, במסך. גם של המשרד, יש פה חבר'ה מצוינים, עורכי דין נהדרים במשרד. יש פה אותי. כל שאלה אתם מוזמנים להתקשר, אנחנו כאן כדי לסייע. תרימו טלפון, תתייעצו. המון בהצלחה, ושיהיה בשורות טובות, נשתמע. תודה לכם.